לא כל אחד מתאים לצי הסוחר. זה חיים שונים, זה חיים מיוחדים. אני מחפש אנשים שרוצים אתגר, שרוצים קריירה ארוכת שנים. יאללה, כולם פה? יוצאים החוצה מהמבנה! אם לא החלטתם מה אתם רוצים לעשות בחיים, יכול להיות שהכתבה הזאת תשנה לכם אותם. Sailors, stop your roaming. הרשות הישראלית להכשרה ימית היא חברה ממשלתית שקיימת משנת 71. המטרה העיקרית שלנו זה להכשיר קצינים לצי הסוחר הישראלי. יש לנו בכל נקודת זמן סדר גודל של 80 צוערים בקנה, וזה עיקר הייעוד שלנו, בשביל זה אנחנו קיימים. ואנחנו גם בשנים האחרונות עושים הרבה מאוד עבודה בהכשרה של צוותי חירום מפעליים, בנושא של כיבוי אש וחומרים מסוכנים, משירותי הכבאות הארצים שמתאמנים אצלנו, ומטה דרך המפעלים השונים. למעשה, המתקן הזה הוא מתקן יחידי בארץ, שהוא יכול לדמות אונייה. יש לנו פה דלתות של אוניות, יש לנו פה טונלים, שזה מנהרות ציר שיש באוניות. אנחנו יכולים לדמות כל דבר, כל תרחיש שקורה באונייה, וממש ללמד את האנשים איך חודרים פנימה. מה למעשה ההבדל בין להיכנס עם ציוד כזה לבית בוער קומה עשירית, או להיכנס לחדר מכונות של אונייה? אין הבדל. המתקן אימונים הזה, לשם זה הוא נועד. אבל בואו לא נתבלבל. בצד המתקן לכיבוי שריפות בכלי שיט, יש במכון סימולטור המדמה גשר פיקוד של אונייה מהמשוכללים בעולם בכלל ובישראל בפרט. Horizon lines, horizon lines, do you read? Captain, they're not responding. We're gonna hit them. Stop the engine. כך מכשירים כאן את קצונת העתיד לצי הסוחר הישראלי. כאן כבר ניתן לראות מי מהחניכים מתאים לעמוד יום אחד כקפטן בגשר על אונייה באורך של 300 מטר בערך, השווה מאות מיליוני דולרים, ולשלוט על גורלה לבד בלב ים. שליטה באונייה הופכת להיות מאוד מאוד דומה כבר לשליטה בכלי טייס מבחינת עוצמת המידע שזורם למפקד הכלי, וגם במובן הכלכלי, במובן הניהולי, במובן המסחרי, התעשייה הרבה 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 יותר מורכבת, נדרשים אנשים הרבה יותר מתוחכמים, האתגרים הם הרבה יותר גבוהים. התפקיד שלך הוא לקחת אונייה עם ציוד במאות מיליוני דולרים מנמל אחד לנמל שני בצורה שהיא קודם כל בטוחה ואחר כך גם משתלמת כלכלית לבעלים. ואם אמר בן גוריון שהים הוא לא גבול אלא גשר לעולם, במכון הוא גשר לקליטת עלייה. וכך קם הפרויקט הציוני להביא לארץ עולים שהשתלבו במכון ולבסוף יהיו קצינים בצי הסוחר הישראלי. I think this decision is a good offer for me. It's so clever work and so interesting position of life and it for my mind it's a real man business and the work against a nature or with the company of a nature for doing a one good business. אני חושב שזה פרויקט שהוא ממצב אותנו לא רק כגוף מכשיר של ימאים אלא גם כמפעל ציוני. ואנחנו בשיתוף עם עיריית אקו, הסוכנות והמשרד לקליטת עלייה, נרתמנו להביא אנשים טובים, יהודים טובים, למדינת ישראל. אני נסעתי בינואר לחבר העמים, נפגשתי עם עשרות אנשים, ראיינתי עשרות אנשים, במוסקבה, באודסה, בקייב, ביאלטה. מתוכם בחרנו 30 אנשים שנראו לנו מבחינת הכישורים שלהם הכי מתאימים. ואותם המלצנו להביא אותם לארץ. זה נכון שאנחנו לא מעצמה ימית עולמית, וכנראה שגם לא נהיה. אנחנו גם לא שואפים להיות. השאיפה שלנו היא שהקצין שלנו ייחשב כקצין טוב. ואנחנו שם. קצין ישראלי יש לו שם טוב מאוד בעולם, והוא נחשב כקצין מקצועי, אמין, איכותי. מהבחינה הזאת, מצבנו טוב. תכירו את גיל. שראה מודעה בעיתון ומשם הגיע למכון באקו וזה כבר שינה לו את החיים וקשר את גורלו עם הים במובן החיובי.
וזה יכול לקרות לכל אחד ואחת מכן. אני ראיתי את עצמי בתור קצין בצי הסוחר. אני ראיתי את ההצעה שמציעים לך פה, שזה גם תעודה של הנדסאי מכונות, מטעם אורט בראודה, שזה מוכר בכל הארץ, מטעם המל"ג, וגם יש לך פה השמה מקצועית, שאתה יכול ליישם את הידע שנרכש. תוך 6 שנים אתה יכול להגיע לראש הפירמידה, להיות קצין מכונה ראשי, Chief Engineer. מה שצריך זה פשוט התמדה, נחישות ולהשקיע, אין מה לעשות, אין שום דבר שלא דורש השקעה. המכון לקח על עצמו את התפקיד של להתעסק במכלול המקצועות הימיים, בין בטיחות, דרך ההתנהלות הימית וכלה אפילו בנושאים ביטחוניים. מדינת ישראל מאוד תלויה בים. אם אנחנו הולכים במספרים, הסחר הימי מהווה 99% מהסחר של מדינת ישראל. זאת אומרת, בעצם הים זה הפתח היחידי שיש למדינה, זו מדינה שנשענת על מה שנקרא כלכלת אי. הדבר היחידי שיכול להבטיח תנועה ימית בשעת חירום, כשהנמלים שלנו תחת איום, זה ספינות שנשלטות ממוקד ישראלי ומופעלות על ידי כוח אדם ישראלי. כי אף ימי עם שכל בקודקודו לא ירצה להכניס אונייה לנמל שיורים עליו טילים. כל אחד שיהיה בסדר יכול להיות רב חובל, מכונאי ראשי, לנהל את המפעל הזה, להתפתח לתפקידים מתקדמים, בחוף, אבל זה השקעה של שנים. אני לא רוצה בן אדם שיבוא, יעשה 2-3 וילך הביתה. אני רוצה בן אדם שיגיד, זה אופק החיים שלי, המקצוע הזה יסדר אותו מבחינה כלכלית, ויסדר אותו גם מעוד כמה בחינות כנראה. החדר הזה בא להנציח את האונייה, את אוניית האימונים דדו, שהייתה חלק מהרשות לחינוך והכשרה ימית. דדו הייתה מתקן האימונים שהיה בנמל חיפה, ליתר דיוק בנמל הקישון. מרון, אם היית מתחיל היום מההתחלה אחרי הצבא, היית הולך להיות קפטן בים? כן, חד משמעית כן. לתפיסתי, כל השירות בים הוא הרבה יותר אורח חיים מאשר מקצוע. בגדול, אורח החיים לא השתנה. ומי שאהב את זה בזמנו, על כל הפלוסים שהיו אז והמינוסים, כנראה שהיה אוהב את זה גם בזמנים כאלה. הים הוא משאב שצריך לפתח אותו, שכדי שהים הזה יניב רווחים וייתן יציבות למדינת ישראל, צריך להשקיע בכוח אדם, צריך להשקיע בציוד, צריך להשקיע בחוקים ותקנות, וצריך לאכוף את כל הדברים האלה. יש הרבה עבודה, יש עוד הרבה לאן להתקדם. נדע שניצחנו ביום שכל המקצוע הימי יעלה לסדר היום הלאומי למקום הראוי לו, ונראה פה את המכון הומה ומלא בתלמידים. בשבילי לעלות עם כוס קפה בשקיעה לסיפון ולראות את השמש שוקעת, אין דבר יותר יפה מזה. ואת זה שום טכנולוגיה לא תחליף ושום מחשב לא יחליף, וגם כשהאונייה ממהרת לנמל הבא, השקיעה תמיד תישאר. מי שזה מדבר אליו, מגיע למקום נהדר.